שלום, אוקיי, הבאים לעוד פרק של מופן הרדמית, ואנחנו בעוד פרק של סופרלנד, ואנחנו הולכים להמשיך. ועבר שבוע, מאז הפרק הקודם, ואני באמת לא זוכר מה עשיתי. אני זוכר שעברתי את החלק הזה, נכון? התחלתי ללכת בעקבות הקריסטל. זה אני זוכר. ופתחתי פה את זה עם הכדורים האלה, ועכשיו אני כאן, אוקיי. אוקיי, יש פה. אוקיי, נכון, הסקתי את זה עם הרובה החדש. עושה ככה, ואז בום, אוקיי, הרקתי כמה במכה. אוי, אני יכול לבוא ככה, אוקיי, אוי, נפלתי. קיצר, ראיתם, עשיתי דמג' להרבה במכה אחת, מאוד מגניב, מאוד עוזר. עכשיו, אני צריך, אוי, שלום, תראו, לא, התפוצץ. אוקיי, עכשיו, מה אני צריך פה? בוא נראה, אני צריך פה כדור, מה, איך זה הולך? אני לא יכול להיכנס לפה, מה? איך אני אמור לראות את זה לכאן ואז הוא קופץ למעלה? טוב, קודם כל, איך אני משיג כדור? אני צריך להשיג כדור מאיפשהו, הנה, גם פה צריך כדור. יש שם אחד שיורה כדור, אוקיי. יש לו כבל שמגיע מאיפשהו? היי, שם בן אדם ליד הכפתור. שלום, שלום. יש לך את כל מה שצריך כדי לפתור את הפאזל הזה. עוד פעם זה, זה המשפט היחיד שיודע להגיד לי. טוב, הנה זה יורה. אוי, אוקיי, אז אני צריך לשים שם קוביה, אני מניח? איך אני מגיע לשם? מה זה? מה עשיתי פה? יכול לזרוק פה? אוקיי, זה לא נראה לי עוזר. טוב, רגע, אני מניח שאני צריך לעלות מפה. אני צריך לשים שם קוביה למעלה, אני מגיע מכאן? לא. אולי אני מגיע את האמת, אני צריך כזה לתזמן את זה ממש טוב. בוא נעשה עוד פעם. אני עולה מפה, ככה, בצורה הזאת, אחרי זה פה. אני צריך ממש בזהירות לקפוץ ולשים קוביה. לא, אוקיי, אני לא חושב שזה ילך לי. אני צריך לשים שם קוביה, אני צריך לעלות לשם. איך אני מגיע לשם למעלה? יש פה איזה משהו שמקפיץ? מה זה? אוקיי, בוא ננסה לעלות שם מהצד, אולי יש שם משהו. אני צריך בסופו של דבר נראה לי לפתוח את הדלת הזאת. זה נראה כאילו זאת המטרה הסופית. בוא נבדוק. לא, מפה אני לא יכול לעלות. אז זה אמור להיות מכאן. אני יכול אולי, לא יודע, לשים קוביה ולראות עליה וזה יעשה משהו? אולי אם אני אוריד את הכדור, בוא נראה את הכדור, ואז עוד פעם, אני יכול? אני רוצה לראות את זה, לראות את הכדור, עכשיו מהר? בוא נעשה עוד פעם, אני יורה את זה, יורה את הכדור, בום! אוקיי, הצלחתי, אוקיי. לדחף את הכדור לצד, יופי, יש לנו כדור. עכשיו אני יכול לשים אותו פה תכלס, אני יכול כבר לפתוח שמה. אוי, טעות הקפצתי. בוא לכאן. אוקיי, אני שם את זה פה נגיד, הנה. זה פתח פה, אוקיי, כבר, שם הרבה מאוד מפלצות. בוא נראה להם, שלום, היי, אוקיי. זה, תמותו, היי. אני צריך להבין על הכדור כדי לפוצץ אותו. זה לא שאני לוחץ מכל מקום. אוקיי, היי, תמות. אוקיי, אני פתאום אוהב את הרובה הזה, אני אוהב אותו יותר מהחרב. יש לי פה מנעול. שלום, היי, שלום, תמות. זה עושה לי דמג' גם? מה זה לא טוב. רגע, אני צריך חיים. בוא ניקח פה את הפירות. יש פה עוד, יש שם מישהו. אוקיי, בוא נאכל פה הכל. יש שם מאחורה, השארתי משהו. אז אני צריך עדיין לבדוק מה הולך שם. זה אותו בן אדם מקודם? בוא נראה אם אתה שייך ל-90%. זה 90%, אתה מדבר. אני רוצה את הכדור שלי. אני יכול להשיג שתי כדורים, נגיד יש פה כדור, אם אני אוריד כדור עכשיו. אז זה ייתן לי עוד כדור או שזה יעלים את הקודם? בוא נבדוק את זה עכשיו. בוא נראה כדור, זה מעלים את הקודם. אוקיי, זה יכול להיות בעיה. טוב, בוא נראה את זה. בוא נעשה עוד פעם ככה, נראה, ואז, הצלחתי, אוקיי, סבבה. אוקיי, הכדור רף לטיזי נבי. בוא אליי, יש פה גם זה אמור להיפתח, אני רואה. אוקיי, בוא נראה. קודם כל, בוא נפתור את הפאזל הראשון שראינו. הדבר הזה כאן. כנראה הכדור צריך להיכנס ולצאת משם מישהו? מה? לא. באמת לא ברור לי כל כך מה אני אמור לעשות. בוא נראה. נראה את הכדור מפה? נעשה ככה בשיא הכוח. בום, אוקיי, לא. לא ככה, בוא אליי. אני צריך להתקרב, קרוב מדי. לא, למה לא? נראה שאני צריך להיכנס לפה איכשהו. קצת בעייתי. טוב, רגע אחד, אני חושב על זה, אולי אני חושב על זה לא נכון, אולי אני כן יכול לראות על זה מפה. למה לא ניסיתי את זה? בוא נראה. זה עבד, הצלחתי. בוא נראה, יש לי את הכדור, וגם הפעלתי את כל זה, זה פתח פה, נכון? יש לנו פה, מה זה? אזור סודי? לא, זה לא אזור סודי, זה נהיה לי חלק חשוב. Health Regeneration פלוס 5, זה רק בשביל זה. זה כן אזור סודי תכלס. טוב, אני צריך לפתוח פה, אבל אני צריך את הכדור. שמתי אותו. עכשיו, אולי אם אני שם פה קובייה, זה לא יסגר כאילו? ואז אני יכול לקחת את הכדור, ואז, אוקיי, זה קצת מחץ לי את הקובייה. אוקיי, בוא נשים פה את זה עוד פעם. יש פה, אני יכול לראות פה עוד כדור. אוקיי, זה כדור נוסף, וזה אפשר כנראה לפתוח שם, אז למה אמר לי זה? בוא נבדוק אם אתה חלק מה-90%. למה הוא התכוון? טוב, נשים פה כדור, פתחתי כאן, מה יש לנו פה? עוד אזור! יפה, עוד אזור. פה, אני יכול לראות פה יריעה כאילו? אני כן, אוקיי, מה זה הפעיל? זה הפעיל את זה, אוקיי, יש פה עוד משהו, יש פה אזור סודי, מלא, כמה יש פה? תמותו! לא, כולם יורים עליי, לא, תמות, מלא, לכי פה, לך, מה זה, פוצץ שמה? מה זה זל? תמותו! זה עבד. יש שם עוד מלא. רגע, מה? זה חלק מאותו פאזל כאילו עדיין? אני בדרכי לקריסטל. תמותו! הרגתי מלא. נשאר אחד.
לא, זה ממש קל להרוג אותם, זה one shot, כאילו, לא משנה כמה חיים יש לו, פיצוץ כזה מת. טוב, בוא ניקח חיים קצת, מוד יש לי פה, פה מאחורה יש עוד כסף. אין איזה אזור סודי, הרבה זמן לא ראיתי אזור סודי. או, פה אני צריך כדור, אני יכול לקחת את הכדור? היי, היי, מה זה? אני רוצה להיכנס לפה. תנו לי לשבור את הזכוכית. טוב, כנראה אי אפשר. מוד, מוד אני אמור לעשות כאן. זה לגמרי סגור, אני צריך לראות מבפנים או משהו? מה זה המקומות האלה? מה זה? זה יורה אולי משהו? זה יורה כדור אולי? אבל הוא סגור שם. אוקיי, אני יכול לקפוץ מפה עכשיו. לא בטוח מה זה עוזר לי. אם יש לי פה כדור, אני באמת לא בטוח מה אני אמור לעשות כאן. בוא נראה, בוא נעשה דברים עד שילך לנו. בוא נראה, בוא ניקח את הכדור. אני יכול לראות אותו לשם, זה לא רעיון טוב. רגע, פה יש גם משהו, מה זה? זה אזור סודי? או, מה זה? זה בבירור מקום סודי. הלו, יש פה משהו. יש שם מנורה, אני רוצה להיכנס, תנו לי להיכנס. מה, לא יכול להיות שהדבר הזה סתם פה, למה לא מצליח להיכנס? תנו לי, אולי יש משהו שנותן לי לזחול אחרי זה? אולי אני צריך, רגע, אולי אני צריך פה קוביה, ואז אני יכול לבוא, להתכופף, לא, כנראה שלא. זה ממש נראה כאילו אני יכול להיכנס לפה, נו, זה מעצבן אותי, טוב, לא משנה. בוא נעזוב את זה רגע. אני צריך פה לפתוח את זה, זה אני די בטוח. אוקיי, פה פתחתי, אוקיי. אוקיי, אני שם פה קוביה. פה אני כן יכול, זה לא כמו הדלתות האלה שחוסמות לי את זה. אוקיי, ואז אני יכול להיכנס. אוקיי, סבבה. את זה יש לי. עכשיו אני יכול פה... מה? בוא לכאן. אני יכול לפ... למה זה חוזר אליי? תישאר פה! אוקיי. הנה, פתחתי את זה? מה? לא הבנתי, מה זה עוזר לי אבל? אני יכול פה להקפיץ קוביה. וואי! טוב, למה שאני ארצה להגיע לשם? אני צריך לראות לאן שהוא מלמעלה? טוב, לא משנה, יש לי כדור. היה פה איזה מקום שאני צריך כדור, נכון? היה פה איזה כפתור כדור כזה מיוחד. שם יש לנו, יש שם לבר או משהו? לא, זה אנטנה כזאת. טוב, איפה ראיתי את זה? הייתי צריך כדור? אני יכול לשבור את זה עם כדור? זכוכית? לא, לא יכול. אוקיי, בוא אליי כדור. מה אני אמור להפעיל? או, פה יש מקום שאולי אני יכול לראות ממנו. אני חושב שהכדור יעבור פה. יריע אולי כן. לאן זה הלך? זה ירה שם על משהו. איך אני עולה לפה למעלה? זה נראה שיש שם, יש שם חור? אני כנראה צריך לראות על זה בפנים או משהו, אני צריך להיכנס לכאן. הנה, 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 אוקיי. זכרתי שראיתי דבר כזה. אתה, תופעל. אוקיי, פתחתי פה. זה, אוקיי, קודם כל מפתח. מפתח זה חשוב, כי יש שם מנעול בחוץ. מה זה עושה? זה עושה ריספון למפתח חדש. אוקיי, אז אני יכול לצאת מפה, נראה לי. יש פה כל מיני דברים להפעיל עדיין שכנראה אני צריך איכשהו להפעיל אותם. אבל אני הולך להיכנס סוף סוף למקום הזה. בוא נפעיל את זה. אוקיי. מה? מה? מה קרה פה? רגע, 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 רגע. זה באג? ראיתם? זה, יש, הכדור אצלי וזה עדיין ישיר פתוח. רגע, מה? זה לא אמור לקרות. גם פה. בוא נראה על זה. חזק. הנה, הכדור חזר אליי וזה הפעיל. מה? הייתי בטוח שזה באג. כאילו, אם יש אפשרות להשאיר את הכדור ושזה יישאר מופעל, אז למה שיהיה את האפשרות השנייה? לא יודע. כנראה באג. בכל מקרה, בוא נראה כאן. אוקיי, מה השגנו כאן? זלים לי את הכדור. יש עוד פאזלים. בוא נראה. בוא נפעיל את זה. אוקיי, זה מסובב ככה. מסובב. מדהים, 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 מדהים. מוד יש לנו פה. יש לנו פה כדי לשבור. זה המקום הזה עם הפנס שראינו קודם. אוי, שבר. זה המקום עם הפנס. אוקיי, אז כן אפשר להיכנס לכאן. מוד יש לנו פה. יש פה פלטפורמה כזאת, שלמה לסוג של כלוב, אני לא יודע מה זה. אני יכול לעלות מפה? לא חושב שיש שם משהו בכלל. אוקיי, אז פה, יש פה כפתור, כזה שצריך לראות עליו, בוא נראה עליו. זה כנראה עשה משהו, אני לא יודע. רגע, אז אני, אוקיי, אני כנראה צריך לעמוד פה, ואז לראות, לא, יותר רחוק, הנה ככה. אוקיי, לא, זה לא עזר. זה כנראה פיל משהו, אבל לא את זה. מוד יש לי פה, יש שם עוד כזה עם מנעול, אתם רואים? אני כנראה צריך עוד מפתח. פה אני צריך כדור. בוא נראה מה זה הכפתור הזה. יש מלא כפתורים. אוקיי, זה מעלה את זה. אוקיי, מה זה עוזר לי? פשוט מוחץ משהו. אם אני שם על זה קוביה, בוא נלחץ, זה נתקע פה? אני לא הבנתי. מה? אוקיי, לא בטוח מה זה עזר לי. פשוט תקעתי את זה למעלה. אוקיי, בפה מה יש? יש פה כסף. הנה, אז זה שהולך החוצה, שדרכו אפשר להפעיל משהו, אז אולי אם אני יורה כאן, זה יפעיל את הזה של ה... אוי, זה עקום. ככה? זה, הנה, זה כנראה יפעיל משהו בחוץ. מה זה עושה? זה מסובב את זה. אוקיי, אז אם אני עושה ככה, זה הולך לפה, שמתחבר ל... אני יכול לראות על זה כאילו. רגע, מה? אני יכול לראות מפה, וזה ייכנס. זה נכנס, זה הולך לכאן. לא, אבל זה הצלחתי להפעיל בלי קשר. אז כנראה זה כשאני אוכל לעמוד פה ולהפעיל את זה? כנראה זה מה שאני עושה כאן. אני צריך להפעיל את זה כדי לקפוץ לשם למעלה, זה עושים עם הכפתור. כדי להגיע לכאן, זה כנראה מהפלטפורמה הזאת. אולי אני צריך לשים פה למטה כזה. אני לא חושב. מה? לא, כנראה יש דרך אחרת להפעיל את זה. אני צריך לעלות על זה, ואז לקפוץ משם. אבל איך אני עושה את זה?
יש גם פולם על הדברים. פה אני צריך לראות כדור. וואי וואי, יש כל כך הרבה דברים. איך אני עולה לפה? הנה, גם פה יש כזה שאפשר להפעיל אותו עם הכדור פה. אבל אין לי כדור. אני אפספס איזה כפתור או משהו. או, גם מפה. זה הולך לכפתור בחוץ. אוקיי, אתם זוכרים שיש כפתור בחוץ? הנה עוד פעם הבלוק מיינקראפט הזה. רגע, זה הולך לכפתור. אחד מהם הולך לכפתור, זה מחרפן אותי, אני לא יודע איזה מהם. רגע, בוא נסובב. איך מסובבים? אנחנו ראינו את ה... הנה זה, לא? הנה זה מסובב. וזה יורד לשם בחוץ. אם אני יורד לפה, בדקנו את זה כבר, לא? עכשיו זה הפעיל, עכשיו שמעתי את זה. אוקיי, מה זה הפעיל לי? אני מושג, מה הפעלתי? אני צריך בעצם דרך להעביר את הכדור הזה פנימה, אני חושב. עכשיו, המעברים שלנו פנימה, זה חסום, זה אין לי דרך להעביר פנימה. והיה עוד אחד, שזה נראה לי, אבל גם אין דרך להכניס מפה. רגע, אני יודע. יש עוד מקום. יש עוד מקום שאפשר ממנו להעביר. איפה הוא היה? היה פה. חשבתי שהמקום הזה סתם, אבל לא. המקום עם המנורה. לא, כנס. מה אתה עושה? זה הבית החדש שלך. תהנה. אוקיי, אז הכדור בפנים. יש, הצלחנו. הורי. עכשיו, אני נכנס לפה, ומכאן הצלחתי להדליף פנים הכדור. אף אחד לא יודע. ואני אמור להפעיל את הרינג הזה. אוקיי, אולי טיפה יותר חזק וקצת יותר התלהבות. להפעיל את הרינג הזה. זה הפעיל פה. רגע. זה הפעיל את הג'אמפד הזה לשנייה. אז... אוקיי, נראה לי יש לי. אז עם זה, אני מזיץ נכון פה, ככה. ואז אם אני יכול לעמוד פה, לשים קובייה, לא יודע מה שצריך. ואז... הצלחנו לעלות לפה, לא יודע מה זה עוזר לי. מה הכפתור עוזר לי? אוי. זה משאיר את זה לחוץ כדי שאני אוכל לעלות, אוקיי. זה מכוון את זה. פה חסום משהו, למה? אני צריך לשם כדור? יש שם משהו למעלה, אתם רואים? מה זה פה? זה נראה כאילו אני צריך לפה כדור. למה שאני צריך שם כדור? טוב, רגע, איפה הכדור שלי? הנה, זה הכדור שלי. עכשיו, אני צריך בעצם, בסופו של דבר אני צריך לקפוץ איכשהו מכאן, לאסוף את המטבעות כנראה. בגלל זה המטבעות פה, זה מסמן לי את השביל. ואז, היי, רגע, את זה לא ראיתי. מה יש כאן? מפתח, אוקיי, זה המפתח שאני צריך. זה היה בחוץ, אוקיי. יש פה כפתור. זה עושה ריספון למפתח, אוקיי. היי, מה זה? אני יכול לשבור? בלי לעבור. מה זה פה? איך נכנסים לכאן? ויש פה בבירור אזור חדש. זה נראה, אני נכנס פה מהדלת כאן כאילו? זה האזור מאחורה? אוקיי, את המפתח אני צריך לשם למעלה. בוא נשאיר אותו פה, כדי שאני אוכל להקפיץ אותו. אוקיי, ויש לי את כל הסיפור עם הכדור עכשיו. בוא נראה. אנחנו צריכים לעלות לפה ולהפעיל את הלבר הזה שמכוון לי את הכדור. מאיזושהי סיבה, אני לא יודע. אני כנראה צריך להכניס את זה לאחד האלה, זה נראה ככה. אבל זה חוסם לי פה מלהגיע למה שיש שם. רגע, בוא ננסה להגיע. אוקיי, אני עומד כאן, ואז זה אזור סודי כאילו. אני מרגיש שאני כמעט מגיע. רגע, בוא ננסה עוד פעם. יכול להיות שזה סיקרטריה. אוי, קשה לעמוד על זה. כאן, אוקיי, מפה, ואז... כמעט! וואי, זה כל כך קרוב. עוד פעם, אני מנסה... יכול להיות שאי אפשר, יכול להיות שאני סתם... אני סתם שובר את הראש. אוקיי, הצלחתי. סיקרטריה! ידעתי. מה זה? סורד קריטיקל דמג', תודה רבה לכם. אני לוקח את זה. אוקיי, קיצור, זה לא קשור לקטע עם הכדור, סבבה. טוב לדעת את זה. אבל עדיין יש לי פה כדי להזיז את זה. מה, זה סתם? זה לא סתם כדי להגיע לסיקרטריה, הפה למעלה. חייב להיות לזה עוד שימוש. אני צריך לראות את הכדור אולי דרך משהו. אוקיי, אני חושב שרק פה הכדור עובר, כאילו, מה עוד? אני צריך להעביר מפה את הכדור? בוא נראה רגע, זה מסתובב לנו. אולי צריך להעביר כדור מכאן? אולי זה העניין? בוא ננסה להעביר מפה כדור, לא יודע. לא, בעצם הכדור לא עובר פה, אמרנו, נכון? הוא לא יעבור בצינורות האלה. בוא לפה. בוא נעשה עוד פעם אחת. לא, הכדור לא עובר. יריעה כן עוברת. בוא נשאיר את הכדור פה רגע. אולי הכדור צריך ללכת לשם? בוא נראה, אני הולך לבזבז כדור עכשיו. על ניסוי מטומטם. אני חושב שהלך לי הכדור. לא, הכדור שלי. יכלתי לזרוק אותו גם פה תכלס, למה לא זרקתי אותו לכאן? אוקיי, עכשיו, בוא נסתכל על הכל עוד פעם. מה בעצם פספסתי כאן? אני הצלחתי עם הכדור להפעיל פה, בוא ניקח את הכדור, כדור שלי. אוקיי, הצלחנו לעלות לפה למעלה, ואנחנו יכולים להזיז את זה, אולי, כמו שעליתי לשם, אני צריך להשתמש בזה כדי לקפוץ לאנשהו? נגיד, אולי אני מגיע לפלטפורמה, נגיד, בוא נעלה את הפלטפורמה. בוא נשים לה את הקובייה, נעלה אותה ככה, אוקיי, נתקע שם. אז כנראה קובייה זה כדי שיהיה לי מקום לעלות עליה. נגיד, מפה למעלה. אם אני עולה על זה, אולי אני יכול מפה אפילו. רגע, אחד. אוקיי, אני אכלתי מפה. אוי, נו. רגע, יש שם אזור, יש שם תיבה. אוקיי, בוא נעשה ככה. אוקיי, עליתי לפה. עכשיו זה... היי, מזל ש... ידעתי שצריך לשים את המפתח. פתחנו את האזור. בוא נשים פה. זה שיר הזה מופעל. יופי. אוקיי, פתחנו לכאן. רגע, אני רוצה לבדוק משהו רגע, רק שנדמה לי שראיתי. אוקיי, נראה לי חשוך מדי. סיקרטריה! כל הכבוד לסיקרטריה האלה. אני יכול לצבוע משהו, מה? אני יכול לצבוע בלוק בלבן? מה זה עוזר לי? תופעתי אותו, הוא בלתי נראה, מה זה, זכוכית לבנה? מה? מה זה הדבר הזה? טוב, בוא ניקח את זה, אולי צריך את זה לפה למשהו? אני צריך פה כדור, יש לי כדור. מה? אוקיי, לא הריתי, בוא נראה בו עוד פעם.
מה? אני צריך להפעיל... לא, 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 רגע, זה סגול שם, אולי אני צריך להפעיל את הקובייה. לא זאת, היא הקובייה הרגילה. כאילו, הקובייה... זה? או, זה באמת מפעיל את זה. תיכנס! קובייה כנסי. אוקיי, אז אולי... אני צריך להפעיל את הקובייה הזאת? להפעיל את הקובייה הזאת, כאילו? לא נשמע לי הגיוני. לא. זה לא זה. וזה פותח פה את הזה של הטבעה שם מאחורה, נראה לי. ומשום מה, הקובייה פה לא עוברת. לא הבנתי מה זה הקובייה הזכוכית הזאת. אני יכול לשים פה אולי צבע... אני יכול לשים... אוקיי, הבנתי. ואז אני שם את זה פה. זאתי שאני יכול לעשות את זה. ואז אני צובע. ואז יש לי כאילו... כאילו זה קובייה קסומה, אבל יותר קטנה. וזה מה שאני צריך כדי להפיל כאן. אופס, בטעות. אוקיי, פתחתי. תיבה, תיבה סודית. מה זה? קיבלתי ירח. אפשר להשתמש בזה למשהו, אומר לי. יו, תודה רבה על המידע, מאוד שימושי. טוב, בוא נראה מה פתחנו שמה. בוא נראה, נסיים את הפרק. בוא נעלה מפה. אוקיי, פתחנו את המקום הזה. אוקיי, זה לא כזה עזר לי. צריך להפעיל את זה איכשהו. יש לו כבל ש... אוקיי. אני צריך להפעיל את זה בכך שאני אראה. לא, לא את הכדור. הכדור שישאר. הכדור שר פה. אוקיי, יריעה. חיבנתי טוב את האלה? לא, אני צריך לסובב את זה. אוקיי, אז בוא נסובב את זה ככה. הנה, ככה. עכשיו נעלה לפה. ומכאן, עכשיו אני יכול לראות בעיקרון. וזה אמור להגיע לשם, וזה מפעיל את... או, הנה, גיוני. אוקיי, הכדור תשאר פה. אוקיי, עכשיו אני יכול לראות עוד פעם, וזה אמור לעלות אותי. בוא נשים קובייה, כי אני לא רוצה למחץ. אוקיי, לא, זה עולה עד לפה. ויש פה אזור חדש, והנה הבחור עם השפם. שלום לך. יש פה חדר סודי בקומה למטה. יש שם כפתור שפותח את הדלת הזאת. מה? למטה יש... מה? יש פה משהו. טוב, אני מניח שפספסתי משהו, או שהאיש הזה משקר. וואו. אוקיי, אז אני יכול לסובב את זה מפה. בכל מקרה, אני אעשה פה את הפרק. אני חושב שאני יודע איך ממשיכים מפה. אני לא יודע, תגידו לי אתם בתגובות מה אתם חושבים. הפאזלים נהיים קשים, או שזה הפאזל הספציפי הזה, לא יודע. הסתבכתי מאוד לעבור אותו. בכל מקרה, תגידו לי מה אתם חושבים שצריך לעשות. תתנו לייק אם אתם רואים את הסדרה, אתם רוצים לראות פרקים. תראו שמולי רוצים, אתם רואים, תקוו טוויטר, תשאירו תגובה למטה. ובסדר, נתראה בפרק. אבא של בוא. להתראות.